אחת הסיבות שפנינו לטללים היא בגלל שידענו שהעובדות שמחזיקות באזור 5-6 שנים בממוצע. הן באמת עובדות מתוך הבנה וידע של הדברים ומתוך אכפתיות ללקוח, שזה השילוב שאני מחפש במשרד שלי. שמי רון מנורי, אני רואה חשבון במשרד רואה חשבון מנורי. אנחנו בתחום מעל 40 שנה. אנחנו עוסקים בתחום הנהלת החשבונות, חשבות שכר, ביקורת חברות, דוחות אישיים, החזרי מס. היינו צריכים לעסק עובדות טובות, נאמנות ומקצועיות. הקושי שיש באתגר הזה זה כשאתה מכשיר בן אדם לתפקיד מסוים, אתה רוצה אותו לטווח ארוך. גם האיתור קשה וגם תהליך ההתמחות הוא קשה. זאת אומרת, אנחנו משקיעים אנרגיה בבן אדם שאנחנו לא יודעים לאן זה ילך. אני גם מבזבז אנרגיה, גם זמן, גם משאבים. לפני טללים זה היה בכל מיני אתרים של דרושים, בקבוצות פייסבוק, ממכרים, מלקוחות, מכל האנשים שהמליצו לנו, תמיד ערכנו ראיון. הדרך הזאת כוללת הכשרה ארוכה, סטאז'רים צעירים שבתחילת דרכם בדרך כלל גם לא מכווני מטרה. אנחנו רוצים את האנשים האלה שאומרים אני פה להישאר, אני פה ללמוד ואני פה להתפתח. אחת הסיבות שפנינו לטללים היא בגלל שידענו שהעובדות שמחזיקות באזור 5-6 שנים בממוצע. ידעתי שחברת טללים בוחרת את כוח העבודה שלהם ואת העובדות שלהם בצורה הכי יסודית שיש, בפינצטה. גיליתי לאחרונה שהעובדות של חברת טללים, משום שהן חרדיות, אופן העבודה, רמת המחויבות, המקצועיות הדרושה מהן, זה משהו שלא הכרתי. הן באמת עובדות מתוך הבנה וידע של הדברים ומתוך אכפתיות ללקוח, שזה השילוב שאני מחפש במשרד שלי. הנציגה שלי בטללים מכשירה את שאר הבנות בעבודה, יודעת את הניואנסים, יודעת שהם יגיעו, דואגת לכך שהם יגיעו ברמה המקצועית הדרושה מהן, חוסך ממני המון אנרגיה, משאבים וכסף. עולה זול יותר להשתמש בחברת טללים מאשר אותה אלטרנטיבה של להעביר את אותו עובד, את כל ההכשרה, האנרגיה והכסף שבסופו של יום או לא נשאר בחברה או לא מגיע לרמה המקצועית שאני דרשתי ממנו. מהרגע שאנחנו צריכים לגייס עובד מטללים, הם מספקים לנו את השירות והתחלת העבודה של העובד תוך מספר ימים. באמת אני אבדוק. הבא. כן. מהרגע שאתה מבקש עובדת מחברת טללים, תוך כמה זמן היא כבר מתחילה איתנו עבודה ולמעשה... ימים, שבוע. בסדר גמור. תודה. אני עובד עם חברת טללים למעלה משנתיים. מהרגע שעבדנו עם טללים, אין תחלופה של עובדות נוספות. יש לנו צוות יציב וחזק. אני מאוד אוהב את השיתוף הפעולה מרחוק. יש לנו המון תכתובות במייל, מקסימום שיחות טלפון בינינו לאישור הדורים. העבודה עם טללים נתן לי המון זמן. זמן היום שווה כסף. בזמן הזה אני יכול לפתח את המשרד בעוד תחומים, אני יכול להגדיל את קהל הלקוחות שלי. העסקים שמתלבטים האם לעבוד עם טללים, שיעשו זאת ללא חשש.